מאיה היא תינוקת יפהפייה בת שנתיים מרומא שבאיטליה. היא נולדה פגית בגודל כף יד והובחנה כסובלת משיתוק מוחין. למרות שסיכויה לתפקד באופן עצמאי מבחינה מוטורית היו קלושים, הוריה לא ויתרו, הגיעו לארץ ופנו לשי זילברבוש, שמאיה הייתה בת שנה ושלושה חודשים. מאיה לא זחלה, מאיה לא הסכימה לשכב על הבטן, מאיה לא עשתה שום תהליך התפתחותי מוטורי. מה שבעצם אנחנו עשינו, ראשית היה ללמד אותה לשכב על הבטן, שזה הדבר הכי בסיסי להתפתחות. משם ובתהליכים מאוד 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 ארוכים, היינו צריכים ללמד אותה ואת הוריה כיצד ללמוד. לימדנו אותה לשכב על הבטן, לימדנו אותה להתהפך, בעצם שזה דברים שתינוקות עושים בגיל 5 חודשים, לימדנו אותה לעמוד. עבדנו איתה פעמיים בשבוע במשך קרוב לחצי שנה. התהליך הוא מאוד איטי, מאוד מדויק, ולהיום מאיה בת שנתיים, ואם אנחנו מסתכלים על מאיה, אנחנו לא רואים שהיא נופלת לא בדבר אחד, מכל דבר אחר שעושים תינוקות בגילה, ופעמים רבות אני מוצא שהיא עושה אותם אפילו טוב יותר מתינוקות בגילה שהתפתחו נכון ונולדו בזמן. רותם היא חולה במחלת שרירים, שנקראת נמלין מיופתי. הרבה לדעת איך להתמודד עם המחלה אנחנו לא יודעים. גם הרופאים בארץ אין להם ניסיון במחלה הזאת. וכשהגענו לפה, היא רק נכנסה לחדר, היא כבר הגיבה בצורה שונה. אחרי מפגש שניים כבר ראינו את השיפור בצורה מאוד מאוד משמעותית. גם לגיל שנה ו-11 חודשים, והבן שלנו עדיין לא הלך. ופה למעשה קיבלנו את הכלים האמיתיים, והתחלנו לעבוד בצורה אינטנסיבית, מה שכמובן הביא את התוצאות יחסית מוקדם. היא התחילה לסחול, דבר שהיא לא עשתה. היא עומדת יותר זקוף. כעבור חודשיים התחילה ללכת, כבר פחות נרתעה ממגע, התחילה יותר לתקשר. אנחנו מאמינים שעם הזמן הדברים האלה גם ייסגרו, הפערים ייסגרו. היום היא מתכופפת לרצפה והיא רוקדת, והיא מסתובבת, זה דברים שלפני חודשיים, שזה ממש מעט זמן, היא לא הייתה עושה. אז ככה שיש לי תקווה שבאמת רק תתקדם הלאה.